אני, התאריך עכשיו זה כמו שאמרנו אתמול, ההילולה של הרבי המהר"ל. ואמרנו אתמול שהאמרה הידועה של הרבי המהר"ל זה שהעולם אומר שעדיף ללכת העולם אומר שכאשר אין אפשרות ללכת מלמטה, אז הולכים מלמעלה. אבל אני אומר שעדיף ללכת אל הרבי. ובאמת הרבי המהר"ל וכל החיים שלו התנהג בדרך הזאת לכתחילה רבר. ובעצם הרבי המהר"ל הוא היה הרבי הרבי של חב"ד. הרי אמרתי לך מקודם שבין סוכות אז חוץ מהאושפיזין אברהם, יצחק ויעקב, אז יש גם אושפיזין של חב"ד. הבעל שם טוב, אדון המגיד, אחר כך אדמו"ר הזקן, אחר כך אדמו"ר הנשיא, אז זה הדור שלנו. והרבי הוא במיימר הראשון שלו, הוא סיפר סיפור מבעל ההילולה. מה? הסיפור היה ככה, שהרבי המהר"ל הלך מלובביץ' לפריז לבית מלון, והוא ראה שם מישהו משחק בקלפים ושותה מהיין. אז הרבי המהר"ל אמר לו, הוא אמר לי, זה נצח מטמטם את המוח ואת הלב, תחזור להיות יהודי. אברך יין נצח אותו לשתות, זה מטמטם את המוח ואת הלב, תחזור כבר להיות יהודי. ובאמת חזר בתשובה. ומזה רואים שהרבי הוא לא רק הרבי של חב"ד, הוא הרבי של כולם, נכון? גם
גם של כאלה שלא אוהבים אותו, בכל זאת אוהבים שלהם. נכון? אפילו גוי מיון של הרבי. אז הרבי... אפילו אבא. אז הרבי הוא הרבי של כולם. אתה בחרת לנו מי כאלה, מי מועד, ראית לנו ורצת בנו, וראי ממתנו, מי כל השניות וכדעתנו, ומשפטייך וכירבתנו, מלכנו לעבד עשיך. ושוכב וגדל והקודש עלינו קורות הורגת ושמחה פנו וכזמי וכנעמי אוהבת איתנו ורצת בנו אוהבת איתנו ורצת ורואי ממתנו מכל השניות וקידשתנו במצוותיך. אז זה עוד סיפור על בעל היולה. זה איזה? שפעם אחת הוא הלך לפונדק. והוא ראה את הילדים לבד. אז הוא שאל אותם, איפה הבבים שלכם? אז הם אמרו לו שהם הלכו לעבוד והם עוד מעט חוזרים. אז הוא שאל אותם, טוב, אז מה אתם יודעים ללמוד? אז אחד אמר חומן, אחד אמר תהילים, ואז הרבי אמר, אז אמר, טוב, אז בואו נלמד. טוב, הם למדו, ואז הייתה. הגיע, יופצה לראות את העגלה של הרבי בבית שלהם. אז... אז הרבי הוא רצה ללכת, ואז... ואז אחר כך, אחרי שהרבי רצה ללכת, בואו ואבחן אתכם. הרבי הוא אמר להם, בואו ואני אבחן אתכם, כאחד אמר לו. אז הרבי מוסל ואיפה המלמד הרב שלכם. אז הם אמרו, הוא הלך לבית שלו, כי עכשיו זה בין הזמנים. ואז ומה אתם לומדים? ואחד אמר חומש, ואחד אמר תלינים. אז הוא אמר, טוב, בואו ואני... אבחן אתכם. ואז אישה נכנסה והפתעה לראות את העגלה. אז אחרי שהרבי אמר, הוא תכנן ללכת. אז לא עשה קצת. ואמר לה,
לילדים, בואו נגיד ביחד תהילים. ואבא שלו, הרבי ישמח צדיק, אמר, אם אנחנו היינו מבינים מה הכוח של התהילים, היינו אומרים אותם הרבה. טוב, אז הוא אמר, בוא ונגיד תהילים. והם אמרו, ועבר כמה שעות, והבעל הזה הגיע, והאישה התחילה לדאוג מה קורה פה, למה הבעל הזה חבר. ואז אחרי כמה שעות הבעל חזר, והוא כמעט התעלף. ואז הוא סיפר שהוא הלך לגוי כדי לקחת את הכסף. ואז הגוי אמר, חכה פה, אני אתן לך. ואז הוא מסכים כדי להרוג אותו. ואז הוא התחבא. ואז הוא ראה את האישה של העיקר הזה. ואז הוא אמר לה, תשחררי אותי, בעלך עומד לרצוח אותי. ואז היא אמרה לו, בעלי הוא שודד, אם הוא ידע ששחררתי אותך, אז הוא יהרוג גם אותי. ואז הוא אמר לה, ואז היא אמרה לו, כדי שתסתתר בין האנשים, ואז ככה הוא לא ידע שאתה נעלמת. ואז אחרי הסיפור הזה הוא חזר לבית. ואז האישה הבינה למה הרבי אמר רק את הכבוד עם הילדים שלה, ואמר אותם תהילים. ועוד מעט סוכות, עוד 24 שעות בדיוק. מה זה? נכנס החג. ובגלל זה שרנו את הניגון הזה, אותו בחרתנו. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת, התוועדות לכתחילה רבה. ללכת ישר מלמעלה. בלי להתחשב מה העולם אומרים, מה העולם. לקפוץ מלמעלה. אז נגמור את זה בתקווה גדולה. ענקי. לא עכשיו, אבל בשם הקדוש. בשם הקדוש. מחובר לסיים, ירד אלינו. לחיים, לרעים ולברוך. ותכף הוא מיד, מאמו. לחיים, לרעים ולברוך.